טוב, זה אחרי שהלקטי ושמתי חומר. פה זה נראה בסדר גמור, כמעט ולא רואים. פה זה, אין מה לעשות, זה שבר גדול. שמתי גם סילר ווקס. עשיתי את הטיעון צבע כמה שיותר דומה, אבל זה גם אטום, סגור. גם פה אטמתי לך הלכה פה חור, וגם פה אטמתי לך הלכה פה חור. זה נראה עכשיו סגור, אטום וחזק. שמתי סילר ווקס. הנה, שמתי ווקס באזור הזה שלא יספוג מים. פה זה נראה ממש טוב, כי זה קטן, אז זה יצא ממש מוצלח. פה זה שבר ממש גדול, אבל זה בסדר גמור. אטום, סגור, די דומה לצבע. אחלה. תודה.